שלום לכם, צופים יקרים, צופי ערוץ טוב, מה שלומכם? אני ללי דרעי, והיום יש לי את השמחה והעונג לארח באולפן שלנו את דוקטור אבי וייס, ניצב לא, בדימוס. דוקטור, לא דוקטור, אשתי דוקטור, אני לא. אני זה, שדרגתי אותך. כן, יש לי רק שני תוארים, לא דוקטור. רק שניים, כן, לי אין אחד אפילו, אז זה בסדר, אנחנו... בקיצור, איתך אנחנו רוצים לדבר על כמה נושאים, והראשון שבהם זה הסיפור של סגירת התיק בנושא המימד החמישי. בעצם אנחנו מנסים להבין איך קרה שסיפור שהוא נשמע מאוד מאוד חמור, בסופו של דבר מתעדה לו. קודם כל הוא לא מתעדה, וזה מדובר בכמה סיפורים. סיפור אחד נסגר, והסבר נורא פשוט. בני גנץ היה סך הכל 3 חודשים שר המשפטים. בתקופה הזאת, אחרי שסולק השר אוחנה, שמונה את ממלא מקום דן אלדד, עורך דין דן אלדד, מינה אותו ממלא מקום פרקליט המדינה, דן אלדד החליט לפתוח את החקירה של הממד החמישי, שזה נגרר מדוח מבקר המדינה, והרבה מאוד אנשים התלוננו, ביניהם עורך דין פיני פישלר וגם אני. הסילוק של דן אלדד הביא את ידידנו עמית אייסמן להיות פרקליט המדינה, ומי שמינה אותו זה בני גנץ. כמובן שזה השתלם לו כעבור פחות מ3 שנים, שאותו אייסמן סגר את תיק הרכש של הממד החמישי. זאת אומרת, מה שנחקר, זה היה המשך, וזה נחקר לא במשטרה, אלא ברשות התחרות, גם כן סיפור מאוד מוזר, שאיש לא רצה לחקור את זה, נתנו את זה לגוף לא מתאים, זה ברור, הם חקו רק דבר מאוד ספציפי, וזה רמת הרכש, וזה התעסקו רק ברמת העובדים, המנהלים של החברה הזוטרים, לא הבכירים, שזה בני גנץ, רם בן ברק, שני מפכלים ועוד ניצב משנה לשעבר, המפכל ועוד בכירים באנשכם, מתכוון? ועוד בכירים במשטרה שהיו אז. זה לא נחקר. מה שנחקר, הקטע של הרכש, ואת התיק הזה סגרו. יש עוד תיק שנקרא קטרגט, שבו בני גנץ ורם בן ברק הפעילו אלוף, גנרל בצבא ארצות הברית, ג'ון אלן שמו, שרצה למכור את הממד החמישית, מערכת של הממד החמישי, שניזונה מחומר שקיבלה מהמשטרה, לקטר ב-72 מיליון דולר, העסקה התפוצצה, בכלל הממד החמישי התפוצץ כל הסיפור הזה, בגלל שהמשקיע הראשי שלהם, וקסלברג, שאגב קשור לברק, בארצות הברית עשו אותו פרסונה נון גרטה, כי חשבו שהוא סוכן של פוטין, והעניין הזה התפוצץ. אז הסגירה היא חלקית. אבל אני מנסה להבין, למה המשטרה החליטה לסגור את... המשטרה או הפרקליטות החליטו לסגור את התיק? המשטרה לא הייתה מעורבת כאן בכלל. לא, לא, על סמך מה הפרקליטות החליטה לסגור את התיק? כי הייתה חקירה ברשות התחרות שלא יודעת לחקור דבר כזה ולא מצא כלום. זה בעיה ברור, זה עשו את זה בכוונה, אני אמרתי לה. מינו, גנץ מינה את... עמית אייסמן, שהיה לו תיק מאוד מוזר, אני לא רוצה לדבר כי אני מניח שיש גם צופים דתיים וגם ילדים שצופים, אז אני לא יכול לדבר מה יש בתיק האישי של אייסמן, אבל על מי שמבין מבין, והוא התמנה לממם אחרי זה קבוע, ואייסמן החליט שהחקירה תעבור לרשות התחרות כדי להרוג את זה, וזה בדיוק מה שהם עשו, והוא מינה את מומי למברגר, המשנה לפרקליט המדינה, שהוא מומחה למריחות וסגירות תיקים, להיות הפרקליט המלווה, וככה זה קרה. פשוט השתלם לבני גנץ המינוי הזה, זה הכל. רק שאלה מקדימה. למה בחרו בעצם המשקיעים במימד החמישי, בחרו דווקא בבני גנץ לעמוד בראש החברה הזאת? זה סיפור מאוד ברור. בני גנץ היה בכיר ביותר, הוא לקח איתו 2 מפכלים, ואת רם בן ברק, שהיה סגן ראש המוסד, ועוד ניצב משנה שהיה ראש ימ"ר תל אביב. שהיה לו מחשבה, לרוני אנשך היה מחשבה, וזה יוביל אותנו לנושא הבא, כיוון שה...
מידע, שאני עוד מעט לספר מהו, עובר מהמשטרה לממד החמישי ונעלם. זה לא נחקר, הקטע הזה, שהחומר במשטרה המודיעיני וחומר רגיש ביותר של איך נלחמים בעולם הפשע, תורה שנלקחה בשבק שודרגה למשטרת ישראל, עוברה לממד החמישי, ממד החמישי טרח, זה נעלם. לא יודעים וזה לא נחקר. מה שנחקר זה רק הרכש. עכשיו הם לקחו, המייסדים, שאחד מהם היה בכיר במוסד, והשני מומחה לסייבר, הם החליטו לקחת מה שנקרא פותחי דלתות. אז הם באמת פתחו להם דלתות, ובדיונים שהיה במשטרה, שעל שכניאל, והוא דחף את הפרויקט, אז הם השתתפו, פשוט פתחו את הדלת. זה היה תפקיד שלהם, לא שהם מבינים בסייבר או משהו כזה, הם יודעים לפתור את הדלתות. זה פשוט היה הטייטל, זאת אומרת, הטייטל של רמטכ"ל לשעבר, זה מה שהם חיפשו בעצם, אתה אומר שזה נכון, לא, זה, בוודאי, זה כן, לא היה שזה, מעבר לזה. כי זה מערכת שהייתה צריכה להיות אמורה לתת יכולות סיגנט סייבר צבאיים ברמה של מדינה, של ביון. אז לכן הם לקחו אנשים הכי בכירים, רמטכ"ל, סגן ראש המוסד, שני מפכ"לים לשעבר ועוד מפקד ימ"ר תל אביב, לקחו כל מי שיכול לפתוח להם את הדלת ונתנו להם את התפקידים הבכירים, יושב ראש, זה בני גנץ, נציא. זה רם בן ברק וכך הלאה. העסק הזה כמובן הסתבך. כרגע הקטע של הרכש, שזה עסקו בעיקר ברמת החברה, נסגר. אבל שני הסעיפים הנוספים לא נסגרו. אם יבואו יועמ"ש או יועמ"שית, שאנשים ישרים ושמבצעים את תפקידם, יפתחו את זה, את החקירה, וימשיכו אותה. כי מה שעשה רשות לתחרות היה פשוט בדיחה. שאלה אחרונה בנושא הזה של המימד החמישי, הדוח של מבקר המדינה, היו לו כמה סעיפים מן הסתם, איך הסגירה של החקירה על הרכש, האם זה עונה על כל הביקורת שלו, או שיש עוד סעיפים שבכלל אנחנו, זה לא הובא לידיעת, כאילו הפרקליטות לא מתעסקת בהם? לא, כל מה שקשור לרכש זה היה עיקר הדוח, כי הדוח של מבקר המדינה היה דוח רכש. היו לו כמה סעיפים שהוא לא בדק אותם עד הסוף, זה היה צריך להטיל על מישהו לבדוק אותם, כי זה חקירה פלילית, הנושא של העברת המידע מתוך המשטרה לממד החמישי והמעורבות של הבכירים בממד החמישי, זה לא נחקר. רק הרכש, זה היה רוב הדוח, כן נחקר.